הציור הזה זה שהיא הייתה בת חמש, אבל זה התחיל עוד לפני. ורק בגיל 12 היא סיפרה לי, היא התחילה לדבר איתי. כשאני מסתכלת היום על הציורים שלה, שהיא הייתה בגן, היו שם דברים מאוד מאוד ברורים שהיו יכולים לעלות על זה. ביתה של ויקי ובדודתה עברו פגיעה מינית בגיל הגן. הפוגע היה סבא שלהם. הסבא היה יכול לקחת את הבנות מהגן, בלי לבקש אישור מההורים, בלי לבקש אישור מהגן. אף אחד לא חשב על משהו, חשד במשהו. הציורים שציירה אז הילדה נשמרו במגירה. האם אפשר היה לזהות את הפגיעה, אף על פי שהילדה לא סיפרה? כן. לא ידענו בדיוק באיזה כן. גיל זה התחיל. היא סימנה בדיוק, פה את גיל 4. וואו. עכשיו במתחם הכוורת בלוד, אנחנו הולכים לצפות בסטארט-אפ ישראלי. בפעם הראשונה, מערכת בינה מלאכותית, תוצרת כחול לבן, נרתמת לזיהוי סימנים להתעללות מינית בציור הילדים. אותו איש מקצוע ילחץ על העלאת ציור, יזין את הגיל של הילד, לאחר מכן נעשה את העלאת ציור, ובתוך פחות משלוש שניות, אותו איש מקצוע יכול לקבל משוב על הציור עצמו, האם הילד עבר או לא עבר פגיעה מינית. זאת אומרת, לפני 26 שנה, אם איש מקצוע היה מזין אותו, הוא תוך שניות בודדות היה מקבל... ממש ככה. 83% הילדה עברה פגיעה. ממש ככה. עד כמה הכלי הזה של ניתוח ציורי ילדים הוא קריטי? לאנשי המקצוע אין כלים להבחן פגיעות מיניות. ציור זה תנועה עם תוכן. כשהוא עוקף למעשה מנגנוני הגנה או הדחקה, כי אין על זה שליטה. כשעשינו את המחקר, מצאנו את האינדיקטורים בתוך ציור, בתוך דמות עצמי, של, שמאפיינים נפגעים מינית, גם גברים, גם נשים, לעומת כאלה שלא נפגעו. לדעת פרופסור רחל ויזל, הסימנים לפגיעה המינית יופיעו אפילו בציורים שצוירו שנים רבות לאחר הפגיעה. האירוע הטראומטי הזה לא נמחק. אבא שלי התעלל במינית מגיל 4 עד תחילת גיל 10. דלת כבר רואה את האור, ובכל זאת היא מבקשת להישאר בצל. היא בת 57 ועדיין מתמודדת גם עם הפגיעה וגם עם היעדר האמון. אפילו יועצת בית הספר שאליה פנתה כשהייתה ילדה, לא ידע לזהות את המצוקה. התגובה של היועצת הייתה, אבל ההורים שלך כל כך נחמדים. זה כמו להגיד לי את שקרנית פתולוגית הלכי הביתה. רק לאחר הלידה הרביעית פנתה לעזרה מקצועית. הציפו אותי כל מיני זיכרונות, לא רציתי לחיות. פשוט לא רציתי לחיות. ואז פרופסור רחל ויזל ביקשה ממנה לצייר ציור. כל האינדיקטורים של פגיעה מינית עולים בציור הראשון. עיניים עצומות, כיסוי על האזור הווגינלי, ויש ניתוק של זרועות ואין כפות ידיים. בסיום כל הטיפול, האירוע לא נעלם. רואה פה, ויש כיסוי עדיין על האזור הווגינלי. והזיכרון הזה חרוט. תל אביב ממרום הקומה 20 בימי קורונה. תקופה שבה רבים מאיתנו חוו בדידות, אבל גם למדו את יתרונותיה של התקשורת המקוונת. המטרה שלנו זה לקחת את אותן טכנולוגיות נהדרות ולהכניס אותן לתוך מערכת הבריאות כדי לתת שירותים דיגיטליים טובים יותר, במיוחד בתקופת הקורונה שבה יש עלייה מאוד משמעותית מבחינת מצוקה, מבחינת חרדות. לקחת כלי כזה, ליישם אותו בתוך בתי ספר, בתוך גני ילדים, בתוך מוסדות הרווחה, זה כלי שיוכל לעזור להם. אנחנו לא רוצים להחליף את אנשי המקצוע, ההפך, אנחנו רוצים לתת להם כלים נוספים שיוכלו להשתמש בהם בסל שלהם על מנת לאתר את המקרים. בואי נסתכל חזרה על המערכת. מטרה היא שהטכנולוגיה תשמש כאינדיקציה בעצם להעלות דגלי עזרה ולהביא בעצם לידיעת הצוות המטפל כדי שאותם ילדים לא יישארו מאחור ואפשר לטפל בהם כמה שיותר מוקדם. איך להתגבר על ביישנות וביטחון עצמי נמוך, איך להיות חלק מחבורה, חברות שמתפרקת.
כאן בחברת מודנט במרכז תל אביב, מאתרים באמצעות מערכת בינה מלאכותית ביטויי מצוקה של נערות ברשת. אחר כך, אם את יכולה, אין לי חברה אמיתית. כן, זה לגמרי מה שאנחנו רואים פה, מצוקה שצריכה תשובה ממך, אז מעולה. מה שראינו זה בעצם טכנולוגיה שמבוססת על בינה מלאכותית, שיודעת לקרוא ולהסתכל על כל התוכן שעונה בקהילה, לאתר את אותו תוכן שיש בו מצוקה נפשית, לזהות איזה סוג מצוקה, באיזה רמת חומרה, ומשם מנהלת האתר, כמו שראינו את ירדן, מעבירה את הדברים למענה של הגורמים הרלוונטיים. במקרה שלנו זאת הייתה מצוקה במדרג הנמוך, וענתה עליה מתנדבת שקיבלה הכשרה לענות. יש מדרגים גבוהים יותר שעוברים לגורמי מקצוע עד רמה של חירום. היא כתבה שהיא הגיעה למשקל של 100 קילו בגיל 15, והיא כותבת ממש שהיא שונאת את הגוף שלה, והיא לא מבינה איך היא הגיעה למצב כזה. אני חושבת שהרבה סביב המשקל באמת. נשארים הרבה בבית, כל היום באינסטגרם, רואים תמונות של דוגמניות, הרבה שנאה עצמית. שלום, שלום, שלום. דוקטור אבשלום אדרת, אב שכול, הוא אחד השותפים במיזם הזה. ערן בני התגייס לצבא, ונקלע למצוקה קשה מאוד. ושלושה ימים לפני מותו, הוא מעלה פוסט ואומר, זהו, החלטתי ש... אני חייב להרוג את עצמי. היה שם מישהו שהתחיל להסביר לו איך הוא צריך לכוון את ההווה, איך הוא צריך לשבת, כדי שהוא יפגע רק בעצמו ולא יפגע בסביבה שלו. ובאמת שלושה ימים אחרי זה, בדיוק ככה מצאנו אותו. אני מצאתי את עצמי שאני כבר לא יכול להמשיך בעולם ההייטק שאני הייתי עד אז. ועשיתי שינוי מאוד דרסטי. השתלבתי בעמותה שרק הוקמה אז, שנקראת בשביל החיים, שעוסקת במניעת אובדנות. מה שאנחנו מנסים לעשות זה שהמדינה תיקח אחריות על התחום הזה, שבגללו למעלה מ-500 בני אדם מתים כל שנה. עכשיו אני הולך לקפוץ למים, שנייה אני מוריד כפכפים. ילד, בראשון לציון. כותב פוסט, נמאס לי מהחיים, הוא כותב את זה ברשת החברתית, אף אחד לא רואה, הוא קופץ אל מותו. אנשים מתים בגלל שהם לא מבקשים עזרה. הם מתביישים לבקש עזרה. ואם היו מבקשים עזרה, יכול להיות שהיו ניצלים. הבדידות, אך הבדידות, אז כן, היא הורגת. עוד יום, שבוע, חודש, שנה חלפה שאני לבדי. מורה מתל אביב, בן 33, פרסם פוסט. מעט החברים הלכו ונעלמו עם הזמן. למעשה התחושה היא שחברתי אינה רצויה. מקווה שהייתי משמעותי בחיי מישהו, ולו לזמן מה? זמן ללכת. אם טכנולוגיה כמו שלנו הייתה יודעת לאתר את הפוסט הזה, להקפיץ את זה למי שצריך, ואולי, אולי, עוד פעם, אי אפשר לדעת, אובדנות זה דבר מורכב, אבל אולי, אולי, להגיע אליו, לשים יד ולהציל אותו. האם אפשר להביא את המחשב למצב שהוא יודע לנתח את המילים "הגיע הזמן ללכת" כפוסט שמנבא התאבדות, ולא כשיר פרידה? הכל מתחיל מעבודה עם פסיכולוגים קליניים, שמביאים את הידע המקצועי שלהם של הרבה מאוד שנים אל תוך הערכה של טקסטים. בעצם יש פה תהליך של אימון, והמחשב אחרי שלב של אימון מתחיל בעצמו לזהות את אותם דברים שהפסיכולוג אימן אותו, שפה יש בדידות ופה יש חרדה. זה לא קשור למילה כזו או למילה אחרת. ההלם שלי אישית היה כשאנחנו ישבנו כאן בחדר הסמוך, ופתאום עולה התראה מהטכנולוגיה שיש לנו פוסט אובדני, ואנחנו מסתכלות בפוסט ואומרות, לא, זו תחרות כתיבה יוצרת, והיא מספרת על חלום, והנחנו לזה. כעבור 4 ימים היא עלתה פוסט אובדני. אנחנו יכולים לראות כאן קודם כל את הציור, זה הציור שלה. נכון. ויש גם הסתייגות. האם הטכנולוגיה הזאת תחליף את אנשי המקצוע? מובן שלא. שום מבחן הוא לא 100%. תמיד צריך איש מקצוע כדי לבדוק עוד דברים.
מה מפריד עכשיו בין התוכנה שפיתחתם לבין היישום שלה בשטח? מה שצריך לקרות זה שאנחנו נבצע פיילוט במספר ערים על אוכלוסיות שלמות, אנשי הטיפול ישתמשו במערכת והתוצאה של זה, ההמשך של זה, יהיה התמאה של המערכת בכל, לאנשי המקצוע בכל התחומים. אם היה אפשרות כזאת להכניס באמת ציור של ילד מהגן, זה היה חוסך כל כך הרבה סבל ושנים של עד שהילד מדבר, אם בכלל הוא מדבר. אם לא, ילד סוחב את זה כל החיים שלו. אנחנו כאילו נמצאים פה בהתחלה של עולם, של בריאות דיגיטלית שמתפתח בארץ ובעולם, שאומר, הדיגיטל הוא כלי מהפכני להגיש בריאות ולהגיש עזרה ברגעים הנכונים. אם הייתה טכנולוגיה כזאת אז, מי יודע? אולי רן היה נשאר בחיים.